של הבוקר. מגיש מיכה פרידמן, עורך נועם לוין. בהרחבה מועצת הביטחון של האו"ם נמנעה לילה מלהורות צוות הפקחים שולט בסוריה לחקור את האירועים האחרונים של הפעלת נשק כימי נגד אזרחים. וזאת למרות עדויות רבות ויותר מ1,000 קורבנות מדווחים במתקפה לנוכח התנגדותן של סין ורוסיה. There is a strong concern among council members about the allegation and a general sense that there will be clarity on what happened and that the situation has to be followed there. בהודעה מוסכמת של מועצת הביטחון של האו"ם הכריעה השגרירה הנשיאה התורנית של הארגון, שגרירת הפלסטינים באו"ם, אנו מלווים ההאשמות האחרונות על שימוש בנשק כימי בסוריה, וקיימת תחושה כללית שחייבת להיות בהירות לגבי מה שקרה. ההודעה הזאת על פי דיפלומטים רוחה בעקבות התערבות של מוסקבה ובייג'ינג. בינתיים המשטר הסורי ממשיך לחקור כי נעשה שימוש בנשק